ערב טוב, צופים יקרים, אנחנו נמצאים בערב יום העצמאות למדינת ישראל. 72 שנה, ברוך השם, שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו להיות בארץ הקודש, בארץ שאבותינו נחשפו להיות בה, כמה אנחנו צריכים להודות ולהלל לקדוש ברוך הוא. יצאנו בדיוק בשעות האחרונות מיום הזיכרון לחללי צה"ל ונפגעי פעולות האיבה, השם ייקום דמם, תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים, שכל דברי התורה שנגיד יהיה לנשמתם הטהורה, ולהבדיל לרפואת כל חולי עמו ישראל, הן מבחינת מהנגיף הקורונה והן משאר המחלות. אנחנו נמצאים בחודש אייר, ראשי תיבות, אני השם רופאך, שהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל, אמן כן יהי רצון. יום העצמאות, עצמאות מהי? מה זה עצמאות? במה אנחנו בעצם מתגאים שאנחנו עצמאים? האם באמת כך? ומהי עצמאות אמיתית? קראנו בפרשת השבוע, אנחנו נקרא בפרשת השבוע בעזרת השם, פרשת החרמות. אחרי שבפרשת שמיני, התורה מספרת לנו ששני בני אהרון ביום הקמת המשכן נכנסו שטויי יין למקדש ונפטרו בצורה טרגית ביום הקמת המשכן. בפרשה הזאת הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו ואומר לו, וידבר השם אל משה החרמות שני בני אהרון בקרבתם לפני אדוני וימותו. ויאמר אדוני אל משה, דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש, מבית לפרוכת אל פני הכפורת אשר על אהרון ולא יעמות, כי בענן יראה על הכפורת. מצווה הקדוש ברוך הוא את משה רבנו ואומר לו, בלשון קשה, תלך לאהרון הכהן ותגיד לו, שלא ייכנס בכל עת אל הקודש, כי הוא ראה מה שקרה בעצם לבנים שלו נדב ואביהו, שהקריבו אש זרה למזבח. אומר רש"י הקדוש, וידבר השם אל משה אחרי מות שני בני אהרון, מה תלמוד לומר? אלא היה רבי אליעזר מושלו, למשל, שחולה שנכנס אצל רופא, אמר לו, אם תאכל צונן ואל תשכב בתחב. מספר רש"י, משל, למה הדבר דומה? לאדם שהיה חולה והגיע אל הרופא והרופא אומר לו, אני מזהיר אותך, אל תאכל צונן ואל תשקף בתחב. אותו אדם לא הקשיב והלך לעולמו. לאחר מכן הגיע עוד חולה באותה מחלה ואומר לו, אל תאכל צונן ואל תשקף בתחב, שלא יקרה לך כדרך שמת פלוני. למי הוא יותר מזהיר? בוודאי לאחרון, שאומר לו, אם אתה לא תשמע למה שאני אומר לך, אתה תגמור, כמו שהקודם גמר. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, תזהיר את אהרון, שחז ושלום לא יעבור על הדברים שבניו עברו עליהם והם הלכו מן העולם. מביל על הרעיון. הקדוש ברוך הוא מזהיר שקודש הקודשים זה לא דבר שאפשר לבוא אליו בצורה של קרבה יתרה, לבוא בכל עת, מתי שרוצים, זה דבר שהוא קדוש, זה דבר שהוא מדוד, לא תמיד אפשר להיכנס לשם. עצמאות מהי? זכינו להגיע לארץ הקודש, אחרי שסנחריב בא ובלבל את השבטים שחיו כאן, היה לנו את מלך יהודה, המלך ישראל, אחרי שסנחריב בא והגלה את מלכות ישראל לבין האומות, ועם ישראל היו בכל מיני ארצות, בכל מיני גירושים למיניהם, וברוך השם אחרי מאות בשנים זכינו לחזור לארץ הקודש. אבל בל נשכח שכל מה שאנחנו נמצאים, הזכות שלנו למצות בארץ הקודש, זה רק משום שאנחנו עובדים ועוסקים בתורה הקדושה. רק משום שאנחנו קרובים לקדוש ברוך הוא ומקיים את המצוות. אבל אם חס ושלום לא נקיים מצוות, לא נשמור תורה, חלילה ולא תקיא את הארץ אתכם, הקדוש ברוך הוא אומר. רק שעם ישראל שומרים תורה ומצוות, יש להם את הזכות להיות בארץ ישראל. אבל אם חס ושלום עם ישראל לא שומרים תורה ומצוות, ממילא הארץ מקיאה את עם ישראל, כמו שמצאנו לפני שסנחריב הגיע, הקדוש ברוך הוא אמר לנביא שהארץ מקיאה אותם, לא יכולה לסבול אנשים שלא שומרים תורה ומצוות,
אז כל מה שאנחנו נמצאים בארץ הקודש, הזכות שלנו להיות כאן, זה בזכות התורה ולומדיה. אנחנו נמצאים בעידן שיש הרבה עליהום תקשורתי נגד לומדי התורה. למה הם לא מתגייסים לצבא? מה הם משרתים את המדינה? אבל אדם שקצת יש לו מוח בקודקודו, ויודע קצת היסטוריה בעם ישראל, ויודע קצת, הוא מאמין בתורה הקדושה, יודע שכל הזכות שלנו להיות בארץ ישראל זה רק על ידי לומדי התורה. שום אדם לא יכול לבוא לשום אומה בעולם ולהגיד להם, למה אתם נמצאים בארץ ישראל? מה הוא יגיד לו? כתוב בתורה שארץ ישראל שייכת לעם ישראל. אם כתוב בתורה שארץ ישראל שייכת לעם ישראל, אז גם כתוב בתורה לשמור שבת ולניח תפילין וללמוד תורה ולקיים מצוות. אי אפשר לקחת את התורה ולהשתמש בה רק לדברים שאנחנו רוצים להתפאר בהם ושאר הדברים חס ושלום לעבור עליהם, אלא אם באמת אתה נמצא בארץ ישראל בגלל שכתוב בתורה, בגלל שהקדוש ברוך הוא נתן אותה לעם ישראל, אז גם תקיים את שאר הדברים. התורה זה דבר נפלא. אדם שמקיים תורה ומצוות הוא עצמאי. אדם שמקיים תורה ומצוות, זה נראה כאילו עצמאי, הוא חופשי, הוא מאושר כביכול, אני יכול לעשות מה שאני רוצה, אף אחד לא אומר לי מה לעשות. אפילו בעידן שאנחנו נמצאים עכשיו, אין בתי כנסיות, אין תפילות, אז תגיד, מה אני פטור, מה אני אעשה? אין דבר כזה, אדם נמצא בבית, אז יהיה אחד שאם זה מענייני מרפסות, ואחד עכשיו שיתירו, 19 מתפעלים במקום פתוח, והנה עכשיו, היה צריך להתחיל ביום ראשון, להתחיל סדר בעולם הישיבות. אין ישיבות, אז מה? בוא נגיד חופש. שיהיו בבית, נראה עד שיהיה. לא. כל הישיבות התחילו בסדר טלפוני, זה פשוט מרגש. ביום ראשון בבוקר, פה מורנו ורבינו ראש הישיבה, כל הבחורים של הישיבה, עלו על הקו טלפוני בשיחת ועידה, והרב פתח איתם את השיחה, את הזמן, כולם יושבים בבית עם גמרות, עם דפים ועטים, ומסכמים את השיעור, יושבים ולומדים דרך הטלפון. הלו, מי מכריח אתכם? שום דבר. אנחנו, זה לא נטל, זה זכות. לא מחפשים לברוח, הנה יש עכשיו חופש, אין ישיבות, אז יאללה, יש לנו חופש ארוך. לא, זה זכות, אנחנו רוצים. אנחנו יודעים שזה מה שמחזיק את העולם, שזה בעזרת השם מה שירפא את החולים, זה מה שיבטא את המגפה הזאת, ויביא לנו את הגאולה שלמה. אז מה היא עצמאות? עצמאות זה אדם שיודע לשלוט בעצמו. עצמאות זה אדם שיודע שבא לי לעשות משהו, אבל התורה אמרה שאסור, אז אני לא עושה. עצמאות זה אדם שיודע שעכשיו אין לי כוח להתפלל, אין לי כוח ללמוד תורה, וזה מה שהקדוש ברוך הוא מבקש ממני, אז גם בלי כוח אני עושה את זה. עצמאות זה אדם שיודע שבן אדם ברחוב צעק עליו, ביזה אותו, ביש אותו, ובא לו עכשיו, איך אומרים בשפת הרחוב, לצאת עליו על 200. הוא רוצה לצאת עליו עכשיו, לקלל אותו, וגם חס ושלום מגיע לידיים, והוא סותם את הפה שלו ועוצר. זה נקרא עצמאות. עצמאות זה אדם שעשה עבירה, והוא יודע שהוא חטא בה, והוא יודע להודות ולהתוודות לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, חטאתי, תמחה לי. אנחנו לא תנאים, לא מלאכים, הקדוש ברוך הוא יודע את יצר האדם, רע מנעוריו, יודע שאנחנו חוטאים, אבל הקדוש ברוך הוא מחכה להודעה שלנו. התורה מספרת על יהודה, בנו של יעקב אבינו, הבחיר שבאבות, יהודה מלך. כולם יודעים את הסיפור עם תמר כלתו שהוא היה איתה, והביא לה את החותמת והפתילים שלו כאות, והוא לא ידע שזה תמר. אחר מכן תמר נכנסת להיריון, ובאים ליהודה שהוא היה ראש אבות בתי הדין, ואומרים לו, יהודה, הקלה שלך זינתה, היא בהיריון. מיד יהודה הוציא את הפסק דין, הוציאוה ותשרף. יהודה מוציא פסק דין שצריכים לשרוף אותה. אישה שזינתה חייבת בשרפה. לוקחים אותה במעמד גדולי הדור, במעמד בני העיר, ומביאים אותה לקראת כבשן האש, לשרוף אותה. לפני שהיא מגיעה לגזר דין, היא מוציאה את החותמת והפתילים ומראה ליהודה. מראה לו בסתר, האם אתה מכיר את זה? אם אתה מכיר, מעולה. אם לא,
מוטב שיקפוץ לכבשן האש ולא אלבין פני חברו ברבים. מכאן למדו חכמים שמוטל לאדם להפיל את עצמו לכבשן האש ולא להלבין את פני חבר שלו ברבים. יהודה, תחשבו איזה סיטואציה הוא נמצא, גדול הדור נמצא, ליד בית הדין, ליד עמך בית ישראל, כמויות של אנשים מבוצעים לגזר דין, ויהודה בא להוציא את הגזר דין לפועל. פתאום הוא רואה את זה והוא קולט, יואו, זה אני, זה תמר קלתי, זה אני הייתי איתה. איזה בושות. מה יהודה יכול להגיד? עזוב, חילול השם? אף אחד לא יודע, אני אשרוף אותה. מה לעשות? מה עדיף שיהיה חילול השם? יהודה אומר, צדקה ממני, תעצרו. זה אני. איזה בושות, תחשבו איזה כוח באדם צריך בשעה כזאת. זה לקבור את עצמו באדמה, תחשבו שהיום איזה עליהום תקשורתי, איזה... שמעתם? יהודה, גדול הדור, היה עם הקלה שלו והוא רוצה לשרוף אותה. איזה בושות. יהודה לא מעניין אותו כלום, יודע איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. הוא יודע שזה נקרא עצמאות, אדם שיודע להודות באמת, אפילו שזה קשה, אפילו שזה יכול להביא כל מיני תצדקי בהלכה, חילול השם, חז ושלום, ידברו, יגידו שום דבר, הוא לא מחפש תירוצים. צדקה ממני, זה עצמאות. אדם שיודע להודות באמת, אדם שיודע לבקש סליחה מהחבר, אפילו שלטענתו הוא צודק, מה אתה רוצה? מה אני עשיתי? תוריד את הראש, תבקש סליחה. אדם שעושה צעד לכבוד הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מחזיר לו. נבוכדנצר, ימח שמו ויאבד זכרו, שהוא הלך ברגע שהמלך, שהוא עושה הכל היה, היה שמה של המלך פשוט, והגיע חזקיהו המלך, שלחו לי חזקיהו המלך מכתב מהמלוכה, שלום לחזקיהו המלך ולירושלים עיר הקודש ולקדוש ברוך הוא. נבוכדנצר, שלא היה בזמן הממלכה שם, בזמן שכתבו את המלך לחזקיהו המלך, את המגילה, הוא אמר, איך כתבתם את זה? אמרו לו, אמר, מה, אתם מקדימים את חזקיה לפני הקדוש ברוך הוא? אתם צריכים לכתוב קודם כל שלום לאלוקים, שלום לירושלים, ואז לחזקיהו המלך. אמר לו המלך, בסדר, תרוץ אחרי השליח ותתקן את זה. נבוכדנצר לוקח את המגילה החדשה שהוא כותב לשלוח לחזקיהו מלך יהודה, והוא רץ לפניו שלוש פסיעות. אומרים, חזל, איך זה יכול להיות? הרי השליח כבר יצא. איך רק שלוש פסיעות? אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא עשה נס והחזיר את השליח אחורה בשביל שנבוכדנצר לא יעשה יותר משלוש פסיעות. למה? אומרים חזל שהכל פסיעה שנבוכדנצר עשה לכבוד הקדוש ברוך הוא, כביכול לכבוד כבוד הבורא, שלוש פסיעות הקדוש ברוך הוא נתן לו למלוך ולשלוט בכל העולם כולו. נבוכדנצר, רשע מרושע, גם גוי שפל, שבסופו של דבר עשה את כל הצרות לעם ישראל, והוא עשה לכבוד משהו, לכבוד הקדוש ברוך הוא, קיבל את השכר שלו. כל שכן של יהודי, בן של מלך שהקדוש ברוך הוא מחכה בקרבתו, כמה הקדוש ברוך הוא ייתן לו על ידי שהוא מודה באמת, על ידי זה שהוא מבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא, על ידי זה שהוא מבקש סליחה מהחבר, על ידי זה שהוא יודע להוריד את הראש. איך אנחנו מסיימים את תפילת 18? אנחנו צועדים שלוש פסיעות אחורה, לכן אנחנו עושים שלוש פסיעות, שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו גאולה, כנגד השלוש פסיעות של נבוכדנצר, ואומרים, עושה שלום במרומיו וברחמיו. עושה שלום, איך עושים שלום? לפעמים צריך לדעת להתכופף וללכת שלוש צעדים אחורה, גם אם אתה חושב שאתה צודק. אם זה בין החבר, אם זה בין החברות, אם זה בעבודה, אם זה שכנים, ואם זה בין איש לאישה, צריך לדעת להוריד את הראש ולכת אחורה. הגמרא אומרת, אם ראית תלמיד חכם שעבר עבירה בלילה, אל תאחרר אחריו ביום, כי שמא עשה תשובה. אתה אומר, לא שמא עשה תשובה, ודאי עשה תשובה. למה הוא תלמיד חכם? כי הוא יודע, לא שאני לא יכול לחטוא, אלא שאדם חוטא הוא יודע לחזור עליו בתשובה. זה הגדולה. לחטוא, אנחנו לא מלאכים כמו שהקדמנו. הקדוש ברוך הוא יודע שאנחנו נתונים לניסיונות שאנחנו יכולים ליפול בהם. אבל אחרי הניסיון, אחרי הנפילה, האם אתה יודע לבקש סליחה? האם אתה יודע להגיד, ריבונו של עולם, אני רוצה בקרבתך, חטאתי, עוויתי, פשעתי? מסופר על מלך אחד שהיה לו משנה למלך מיוחד במינו. המלך הזה היה
מקרב אותו ואוהב אותו בצורה בלתי רגילה. יושב איתו שיחות ארוכות, יושב איתו לסעודות, הוא היה מיוחד. הבן המלך יורש העצר, תמיד היום מסתכל על המחזה ואומר, מה זה? איך אבא שלי מתנהג? זה לא מכובד למלוכה, שככה המשנה למלך כל כך קרוב וכל כך מקבל יחס מועדף. בכל זאת צריך שיהיה מורה מפני המלך. יום אחד, אחים יקרים, המלך הזה הולך מן העולם. המלך הולך מן העולם, והבן שלו, יורש העצר, יורש אותו. והוא מחליף את אבא שלו, והוא נהיה המלך. אותו משנה למלך מגיע אל המלך החדש של יורש העצר, ואותו יורש העצר מחליט שהוא לא ממשיך בדרך של אבא שלו, בצורה שהוא מחבב אותו יותר מדי. מלך צריך להראות מורה. ואז הוא מתחיל לדבר איתו בצעקות, בתקיפות ובקיצור מילים. נתן לו הוראה למשנה המלך האהוב שהיה לאבא שלו, בכמה מילים קצרות, ואמר לו, צא החוצה. אותו משנה למלך הולך לבית שלו, ולך אפוי ראש, אומר לאשתו היקרה, אשתי אני מאוד מפחד. אמר לו, בעלי היקר, מה קרה? אמר לה, יורש העצר, נראה לי, לא רוצה בטובתי, רוצה להתנקם בי. הוא מדבר אליי במורה, בפחד, מילים קצרות, והוא שולח אותי, לא נתין איתו לשאול שאלות, כלום. אם אני אבוא אליו מחר ואני אגיד לו שלא הבנתי ולא ביצעתי את מה שהוא ביקש, אני מפחד שהוא יהרוג אותי, מה אני עושה? אשתו הייתה בפחד גדול, והיא התייעצה עם אבא שלה. אבא שלה הגיע, סיפרו לו, הוא פחד נורא, אמר, חתן שלי נתון בסכנת חיים, מה עושים? ואז אמר, יש לי רעיון, יש לי חבר יהודי חכם, אני בטוח שהוא ימצא את העצה. אותו חותן הולך לחבר שלו היהודי ואומר, תשמע, אני צריך את העזרה שלך, את העצה שלך. אומר לו, מה? מספר לו, החתן שלי היה משנה למלך, היה אהוב אצל המלך, עכשיו זה יורש העצר מפיל אליו פחד נורא ומפחד, הוא יודע שאם הוא יגיד לו משהו, הוא יהרוג אותו. מה עושים? אומר לו, תשמע, יש לי רעיון בשבילך, קצר, קולע, ישים, ובטוח שיפעל. אומר לו, נו, מה העצה? אומר לו, תשמע, אתה תוציא עכשיו קול ברחבי המדינה, המשנה המלך, מרוב פחד, מאימת המלך, נהיה אילם. זהו, לא יכול לדבר. כולם ישמעו את זה, המלך ישלח רופאים, רפואות, שום דבר לא יעזור, בסוף גם יביאו אותי, אני אכתוב קמיות ועניינים ודברים, אני אגיד זהו, המקרה אבוד. נגמר, יעבור כמה ימים, יראו שאין משנה למלך, הוא ימנה מישהו חדש, וזהו, שכחו ממך. הוא אומר, מה, הוא יישאר אילם לנצח? הוא אומר, לא, אל תדאג. אחרי תקופה יגידו שהוא התחיל להחלים, וחזר לדבר, והוא כבר מצא לו מישהו אחר, וזה נגמר הסיפור. הוא היה מבסוט, איזה עצה, תודה רבה. הוא חוזר לחתן שלו, נותן לו את העצה, והוא שמח מאוד. הוציאו קול ברחבי העיר, המשנה למלך לקה בפחד גדול מהמלך החדש, והוא נהיה אילם. המלך שמע את זה, הצטער נורא, שלח עליו רופאים, רופאות, שום דבר לא עוזר. בא אליו לבקר אותו, בכה איתו, וחזר הממלכה, זהו, צריך לעזור לשגרה. הביא משנה למלך חדש, מינה אותו, דיבר אליו בתקיפות, בקצרה, ושלח אותו. למחרת האוקר, הוא אומר, נו, ביקשת, עשית מה שביקשתי ממך? לא, אדוני המלך, מכילה, אני לא הבנתי, אתה יכול לחזור על מה שאמרת? בוא, תגיד לי, מי שמך להיות משנה למלך? אתה שיחקת אותה חכם גדול? מה אני נראה לך פה? אבל אדוני, תתלו אותו מהר. הוא שומע את זה, אומר, יו, ריבונו של עולם, איך הציל אותי, איזה עצה יהודי הזה נתן לי. למחרת הוא מנה עוד משנה למלך. הוא גם מדבר איתו בתקיפות נורא, ואומר לו כמה דברים לעשות, ושולח אותה חוצה. הוא אומר לו, מכילה, אדוני המלך, לפני שאני יוצאת, אני לא הבנתי, אתה יכול לחזור להסביר לי את זה כמו שצריך, שאני אבין, שאני אעשה את זה כמו שצריך? הוא אומר, תגיד לי, נראה לך גננת? מה אתה עכשיו תספר לי, אתה באדם חכם צריך להיות משנה למלך. למה שם אותך משנה למלך? בשביל להסביר לך כמו גננת? זרקו אותו לבור, תקחו לו את כל הרכוש. וואי וואי וואי, הוא שומע את זה, הוא מבין איך הוא ניצל. או מזריקה לבור, או ממוות בטוח. שלח מתנות ליהודי הזה, אומר, תודה רבה שהצלת את החיים שלי. אחרי מספר ימים,
אותו מלך יורש העצר מקבל בשורה ממלך ספרד, שהוא שלח אליו את השגריר שלו לפגישה חשובה, עניינים שבין הממלכות. הוא שמח. אותו שגריר שהגיע היה יהודי. מגיע לאותו מלך, המלך מראה לו את הממלכה שלו, עושה לו סיבובים, יושב איתו, מדבר איתו, מזמין אותו לסעודה. אומר לו יהודי, מחילה, אדוני המלך, תודה רבה על כל הכבוד, אבל אני יהודי, אני אוכל קצת פירות, קצת אשתי מים, לא יותר מזה. ואז הוא מתחיל לספר לו אותו מלך, ואומר לו, אתה יודע, אני מאוד מחפש עכשיו משנה למלך, אני לא מוצא. אומר לו, כן, כן, כבר שמענו על זה. במדינה שלנו ובעוד מדינות. נו, ומה אומרים? אומרים שאתה אשם. אני אשם? כעס נורא, קפץ מעצבים, אומר לו, הנה, כבודו מוכיח שאתה אשם. למה אתה קופץ? למה אתה כועס? אומר לו, מה? תסביר. אומר לו, אתה אשם בזה. אומר לו, איפה היועץ המשנה למלך הקודם? אומר לו, כן, הוא היה... אבא שלי מאוד אהב אותו. אומר, אתה יודע כמה העריכו אותו? אומר לו, כן. ואני, מהפחד, הוא התעלם. אומר לו, בדיוק הבעיה. אתה רוצה לשנות את העולם? מה אתה רוצה? אתה צריך לדעת להסביר. זה בני האדם לבני האדם. לא להשליט כעס, יש מורה המלך עם פחת כבוד, אתה מעמית עליך אסון. ימרדו בך, יהרגו אותך, מה אתה חושב? אתה צריך מלך. איך נהיה מלך? אומר לו, זה עובר מדור לדור. אומר לו, לא. מלך צריך להיות לו נתונים של מלך. הקדוש ברוך הוא ברא אריה מלך החיות, נשר מלך העופות ושור מלך הבהמות. למה הקדוש ברוך הוא לא ברא מלך לאדם? כי כל אחד, אם הוא יודע להתנהג כמו מלך, הוא בן מלך, הוא יכול להיות מלך. אבל אתה, אבא שלך היה מלך, אבל אתה במו ידיך הורס את הממלכה. ואתה מביא על עצמך אסון. אתה צריך שהעם שלך יאהב אותך, אתה צריך להסביר פנים. נכון במורה, בכבוד, אבל לא בצורה שאתה מתנהג. היה לאבא שלך משנה למלך נפלא, דיברו עליו בכל העולם, אמרו לו, כן, אבא שלי אהב אותו נורא, אבל אני הרסתי אותו. אומר לו, אני חושב שהמשנה למלך הקודם של אבא שלך, זה גם היה חלק מהחוכמה שלו. אומר, מה? לא, אני חושב, כל הסיפור הזה של האילם, אני חושב שזה גם פרי דמיונו וחוכמתו של אותו משנה למלך. הוא הפנים את זה, שמע את זה, קרא לאותו משנה למלך, שהיה אצל אבא שלו, ואמר לו, אני מבקש ממך, אל תפחד, בבקשה ממך, תגיד לי, האם כל זה זה היה אמיתי? אני לא אעשה לך כלום. ואז הוא אומר לו, אדוני המלך, כל זה היה המצאה, כי אני פחדתי ממך, אז רציתי להציל את החיים שלי. אותו מלך הבין את המסר הנורא. הוא הבין, החזיר אותו לתפקידו, ולקח את אותו יהודי, שייעץ לו את הדבר הזה, לקח אותו להיות משנה למלך, יועץ המלך. אנחנו רואים מפה שהקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו להגיד לארון הכהן ואל יבוא בכל יתל הקודש. זה בדיוק המצב שאנחנו נמצאים איתנו, שאנחנו בלי בת הכנסיות, בלי בתי מדרשות. שהקדוש ברוך הוא נותן לנו להבין שזה שאנחנו זוכים להיות ממחזיקי העולם, שזה שאנחנו זוכים להיות עצמאים, לומדים ועוסקים בתורה הקדושה, זה שאנחנו זוכים להיות שבזכות שזה שיושבים פה לומדי התורה, אז ארץ ישראל נשארת בידי עם ישראל, וחס ושלום לא מגלה אותה מחוץ לגבולות שלה, כי ולא תקיע ארץ אתכם. אבל עדיין גם אנחנו צריכים להתחזק. ואל יבוא בכל את הקודש. האם אנחנו הערכנו מספיק שאנחנו יכולים להיות בבתי כנסיות? האם אנחנו הערכנו מספיק שאנחנו יכולים להיות בבתי מדרשות? אומר הקדוש ברוך הוא, קחו קצת צעד אחורה, תשארו בבתים, תפללו ברחובות, ותעריכו שלהיות בבתי כנסת, בית מקדש מעט, זה לא פשוט. שלהיות בבית מדרש, לשבת ללמוד תורה, זה לא פשוט. שאתה יושב בבית המדרש, אתה מנצל את הזמן ללמוד תורה, שאתה מדבר עם החבר. שאתה הולך לשיעור תורה, שאת הולכת לשיעור תורה, האם חצי מהזמן זה לדבר עם החברה, לדבר עם החבר, להסתכל בטלפון מה החבר שלח, כל מיני שטויות בוואטסאפ, או שבאמת להקשיב לשיעור. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו בימים הללו, להיות עצמאים. מוציא אותנו מהקורונה הזאת החוצה בשביל להתבונן, ואל יבוא בכל עת על הקודש. לדעת שזה זכות ללכת להתפלל בבית כנסת, זה זכות ללכת ולשמוע שיעור תורה, זה זכות ולהיות בישיבה, זה לא מובן מאליו. להיות עצמאי זה להודות בטעות, להרכין ראש ולהגיד ריבונו של עולם, הבנו את הטעות.
אנחנו רוצים לחזור בתי כנסיות, לבתי מדרושות, ולנסות בעזרת השם לחזור בתשובה בנושא הזה, כמה שיותר להבין את הגודל של הבית מקדש מעט, שזה זכות. כמו שהקדוש ברוך הוא הזהיר את אהרון, שלא ימות כדרך שמתו בניו, חס ושלום. הקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו, הנה אתם רואים, יכלתי להוציא אתכם מבית המדרש. חשבתם שלהיות בכנסת זה אלפנדי, זה אתם עושים לי טובה שאתם באים להתפייש, אתם עושים לי טובה שאתם באים לשיעור. היום יש צמיעה גדולה, כולם רוצים לחזור. בוודאי שנחזור לשגרה בעזרת השם, עם ישראל יתלקט כולו, בבתי כנסיות, בתי מדרשות, בלימוד התורה. מתגעגעים, משתוקקים, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. האם חס ושלום נחזור לבית המדרש? נחזור חס ושלום לדבר בבית המדרש דברים בטלים? לא לנצל את הזמן ללימוד, לא להקשיב לשיעור תורה, חס ושלום, אסור לנו לחזור לטעות הזאת. ואל יבוא בחולת הקודש, הקדוש ברוך הוא כבר נתן לנו סימן מה הוא יודע לעשות, ודי, זה מספיק לנו. כמה אנחנו צריכים לחזור בתשובה, להודות בטעות. הגמרא במסכת שבועות מביאה המחלוקת בין רבי לחכמים. האם יום כיפור מחפר ליהודי רק אם הוא עשה תשובה, או מחפר אפילו שלא עשה תשובה? רבנן אומרים, מה פתאום יחפר לו שלא עשה תשובה? יום כיפור זה יום מסוגל לתשובה, שיחזור בתשובה, יקבל תשובה, ינקה מחטאיו. רבי אומר, אפילו שלא עשה תשובה, יום כיפור מחפר על החטאים שלו. זה המחלוקת ידועה בין רבי לרחמים. להלכה נפסק רחמים. ודאי שיום כיפור הוא יום מסוגל לתשובה, אבל אדם חייב לעשות תשובה. רבי, הגמרא מביאה שביום שרבי יהודה הנשיא נפטר, יצא בת קול משמיים ואמרה, כל מי שנמצא בהלוויה של רבי, נמחלו לו כל עוונותיו. שואלים המפרשים, מה מיוחד ברבי שזכה שכל מי שבהלוויה שלו נמחלו לו כל עוונותיו והוא מזומן לחיי העולם הבא? מה מיוחד? היה תנאים קדושי עליון, גדולי העולם, בכל הדורות כולם, לא מצאנו שבת קול יצא משמיים בהלוויה ואמר דבר כזה? מי הנביאים הראשונים ועד התנאים והמוראים? לא מצאנו מקרה כזה. מה מיוחד אצל רבי שיצא בת קול מלמעלה ואמרה שכל מי שנמצא בהלוויה של רבי מוזומן לחיי העולם הבא? שמעתי נפלא, כמו שהקדמנו את המחלוקת בין רבי לרחמים לעניין תשובה ביום כיפור. הגמרא מביאה גם שקשה סילוקן של תלמידי רחמים, מביאה כל מיני ממרות על עניין של ביום שנפטר תלמיד חכם. הגמרא מביאה שיום שנפטר בו תלמיד חכם זה יום של תשובה, זה יום שנמחלים בו עוונותיהם של ישראל, שהקדוש ברוך הוא לוקח את אותו קדוש כפרה, כקורבן לעם ישראל, וזה מחפר על עם ישראל. וכיום יום שנלקח פה גדול הדור, זה כמו יום הכיפורים. אז ככה זה מסתדר נפלא. ואומרים חז"ל שיום שנפטר בו תלמיד חכם, הלכה כמותו. אפילו שהוא חולק על תנאים אחרים, ותכלס הלכה אנחנו לא עושים כמותו, אבל ביום שהוא נפטר הלכה כמותו בשביל לעשות לו נחת רוח. אם כן אומרים חז"ל, נפלא, אומרים המפרשים, למה דווקא רבי יהודה זכה? כי רבי יהודה פסק שאדם שגם לא חוזר בתשובה ביום הכיפורים נחלים לו עוונותיו. אבל לא היה הלכה כמותו, אבל באותו יום שהוא נפטר, בגלל שיום שנפטר פה גדול הדור, תלמיד חכם, גדול כמו יום הכיפורים, לכן באותו יום נפסק הלכה כרבי יהודה, שביום הכיפורים, אפילו שאדם לא חוזר בתשובה, נמחלים לו כל עוונותיו. לכן יצא בת קול משמיים ואמרה, שכל מי שנמצא בהלוויה של רבי מזומן לחיי העולם הבא. דברים נפלאים. כל מי שחוזר בתשובה, אחים יקרים, הקדוש ברוך הוא מוחק את העוונות שלו. אנחנו יודעים שלעתיד לבוא אחרי 120 שנה, אומר הזוהר הקדוש, מושיבים את האדם בפני בית דין של מעלה. וכל מי שנפטר מתחילת בריאת העולם ועד אותו יום שיהודי נפטר, באים ומסתכלים בדין של אותו בן אדם שנפטר. תחשבו איזה בושה. הרמב"ן הקדוש כותב
שיותר קשה הבושה שיש לאדם ביום הדין, יותר מכל הגיהנום והאינסורים והעונשים, הבושה שאדם חווה באותו יום, קשה מהכל. תחשבו לכם שמבריאת העולם, אנשים, כל מי שנפטר, באים, יושבים, מסתכלים בסרט שלך, שלך, שלה, של כל אחד ואחד מאיתנו, מה הוא עשה? בחדרי חדרים, במחשבה, בדיבור, מעשה, הכל. יושבים ומסתכלים, איי, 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 איזה בושה. הרי כל אחד ירצה לקבור את הראש שלו באדמה, אבל זה יהיה מאוחר. אומר הזוהר הקדוש, אנחנו יודעים שיש, במיוחד בעולם הטכנולוגיה, שיש סרטים שרוצים לצנזר אותם, רוצים להוריד כל מיני קטעים. היום כבר זה ממש רואים את זה בחוש, אבל פעם שהיו רוצים לצנזר משהו, היו עושים חלק שחור. כל מיני סימנים כאלה שרואים שאי אפשר לראות, יש טשטושים וזה ממשיך להמשך. היום כבר זה יותר מקצועי. אפשר לחתוך סרט, לחתוך אותו מדויק, שיהיה קשה לשים לב שיש פה חיתוך. אומר הזוהר הקדוש, יהודי שעשה עבירה וחזר בתשובה למעלה אחרי 120 שנה בסרט שלו, לא יראו טשטוש כאילו היה עשה עבירה, אבל אנחנו לא מראים לכם מהעבירה, אלא יהיה ניקיון גמור כאילו זה לא קרה. באותו רגע שאדם עשה עבירה, חזר בתשובה, נמחה כלא היה. מי לא ינצל מתנה כזאת? זה העצמאות שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, מכל אחד ואחד מאיתנו. שברגע שעשית את העבירה, אחרי שעשית העבירה, תגיד, ריבונו של עולם, חטאתי, עוויתי, פשעתי, נבקש סליחה. שבע יפול צדיק וקם, זה לא שבע, זה לא 700, זה לא 7,000, זה לא 7,000,000. כל יום אדם יכול ליפול ולקום, ליפול ולקום, בתנאי שבזמן שהוא קם ומבקש סליחה, הוא לא אומר, טוב, אני מבקש סליחה ומחר אני אעשה עוד פעם. אבל, באמת, אם התשובה שלו בלב כואב ואמיתי, שבע יפול 700, 7,000, 7,000,000. ולזה הקדוש ברוך הוא מחכה. זה עצמאות אמיתית. אדם שיודע להודות בטעות, כמו שהקדמנו בתחילת השיחה. אדם שיודע להודות, בין בן אדם לחברו, בין בן אדם למקום לדעת, חטאתי, עוויתי, פשעתי. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. זה העצמאות, אנחנו נמצאים 72 שנה במדינת ישראל. האם באמת עשינו פה מה שבאמת הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? כמה אנחנו צריכים לדאוג לאחים שלנו? בשמירת השבת, בשמירת המצוות, בקירוב, באהבה ואחווה. לא לשמוע מה שהתקשורת ההרסנית הזאת אומרת, זה שקר וחזב, זה מיעוט בעם ישראל, שמנסים להפריד, לעשות מחלקות, חלוקות בעם ישראל. לא לשמוע להם. 99.9% מעם ישראל אוהבים אחד את השני, רוצים אחד את השני. התקשורת הזאת רק מרחיקה. אנחנו צריכים לדאוג לאחים שלנו. כמה תביעה יהיה עלינו? תמיד הרב אומר את זה בשיעורים. אומר, תארו לכם, עכשיו ברוך השם סגור הנתב"ג, הכל סגור, אבל הרשעים האלה, מח שמם ויאבד זכרם, המיסיונרים שמגיעים מכל מיני ארצות בעולם, מקבלים סכומי עתק רק להגיע למדינת ישראל, בכל מיני וריאציות שהם לנסות להכניס תוכן כפרני נוצרי לאנשים שנמצאים במצבים, אם זה מבחינת כלכלית, אם מבחינת נפשית, בשביל לנצר אותם. הוא בא מארץ רחוקה, לא מכיר, הוא מסוגל לדפוק לאדם בדלת ולנסות להביא לו ספרים וכסף, לשחד אותו בשביל לקרב אותו אליו. הגוי המשוקץ הזה מגיע לא יודע מאיפה בעולם ומעיז לבוא ליהודי הביתה לדפוק לו בדלת. כמה תביעה תהיה לנו אחרי 120? אח שלי היקר, האם פעם דפקת, פעם דפקת בדלת של השכן שלך ממול ואמרת לו, אח שלי היקר, אחותי היקרה, רוצים לבוא אלינו שבת? רוצים לשמור שבת? בואו, תתאמו, מה זה שבת? פעם עשינו צעד כזה? פעם אמרת לשכן, בואי איתי לבית כנסת? לא צריך לבוא לארצות נחר, פה דלת ממול, שיראה את היופי, את היופי של התורה, של המצוות. פעם, לפני כ-20 שנה, אולי קצת יותר אפילו, מרנו ורבנו התחיל את השיעורים ביהוד לפני כ-30 שנה. ויש אחד התלמידים שחזרו אצל הרב בתשובה אז, שהתחיל להתחזק לשמור שבת ומצוות, הוא גר ביהוד. יום אחד הוא מספר לרב, הוא יושב בבית, תראו מה זה, אחים יקרים, תראו מה זה בשנייה, היום, בטכנולוגיה שיש היום במיוחד, כמה אפשר לחזק את האחים שלנו. הוא מספר לרב, הוא אומר לו, הרב, אני יושב בבית בשבת, ברוך השם, התחזקנו, שומרים שבת, האישה, ילדים, אוכל לשבת, פלטה,
הולך לבית כנסת, חוזר, יושבים, אוכלים, שרים. הבניין שלי כולם לא שומרי תורה מצוות, אין לי קשר כל כך עם כולם. שלום שלום וזהו. אני גר בקומה ראשונה, יושב בשולחן שבת, עושה קידוש, מתחילים לאכול, שרים שירי שבת, פתאום שומע דפיקות בדלת. פותח את הדלת, אני רואה את השכן שלי מלמעלה, נהג המשאית, עם פח ביד. מסתכל עליו, אומר לו, אתה יודע? מה עשית לי? ריבונו של עולם, מה לי ולא? מה עשיתי לו? אומר לו, מה עשיתי? אומר לו, תקשיב לי טוב. אני עובד כל השבוע כמו חמור, משש בבוקר עד שש בערב. נהג משאית, חוזר כל ערב גמור, שבור ורצוץ, חוזר הביתה. רואה את אשתי יושבת בטלוויזיה, הילדים שלי לא נמצאים, כל אחד בחור שלו. אשתי אומרת לי, יש לך אוכל במקרר, תכניס אותו למיקרו, תאכל. אוכל בחטף, עייף, גמור, כל השבוע אני מתרוצץ. אין לי טיפה נחת. היום, יום שישי, אני חוזר הביתה, הנה, תראה ממש בתוך שבת. מגיע הביתה גמור, שבור. מגיע, עולה הביתה. הילדים, כל אחד הלך לחברים, זה הלך לקניון, זה הלך לשם, זה הלך לפה. אשתי עייפה, הלכה לישון. ואני מגיע הביתה. אני יורד למטה, להוריד את הזבל. אין לי טיפה נחת, ואני שומע מהדלת שלך, אני שומע מזלגות מתופפות על הצלחות, אני שומע שירי שבת. תדע לך שאני לא מוכן ככה יותר. אני משבת הבא, אני מפסיק להיות סוס, מפסיק להיות חמור, אני רוצה כזה, כמו שאתה, אני רוצה ככה שבת. תודה רבה, שבת שלום. הוא היה בהלם. הוא עלה הביתה, אמר לה אשתי, לא מעניין אותי סיפורים. משבת הבאה, מת העולם, יום שישי לא עובד, אני רוצה שבת כמו של השכן שלי. אני רוצה כולם יושבים בשולחן שבת, אני רוצה אוכל, אני רוצה ללכת לבית כנסת, די! הוא מספר לרב, אומר לו מישהו שבת אחרי זה, הוא באמת בא אליו לפני שבת, אומר אני יכול לבוא אותך לבית כנסת, הלך איתו לבית כנסת, ומאז הוא התחיל באמת לעשות סעודות שבת, להתחזק, ככה הוא ובני משפחתו התחזקו וחזרו בתשובה שלמה. תראו, מצמרר! מה עשית? ישבת, שרת שירי שבת. הוא שמע אותך רק. אמר, גם אני רוצה שבת כזאת, מה אני חמור? כמה כאלה לא יודעים מה זה מתיקות של השבת. לא יודעים מה זה מתיקות של התורה, חושבים שאנחנו חפשים להשתמט ולברוח ולא לעבוד. אני רוצה לראות מי שמחשיב את עצמו שיבוא ויראה אותו, יושב בבוקר מהישיבה מ-7 בבוקר עד 11-12 בלילה יושב ולומד. הוא תוך יומיים, במקרה הטוב, הוא בורח, אם לא לפני. חושבים שזה פשוט לשבת ולעסוק בתורה, אבל זה מתיקות התורה, אנחנו יודעים שזה מה שמחזיק את העולם. זה עצמאות, שאדם יודע לשלוט בו, בא לי עכשיו לצאת החוצה, לעבוד, לעשות כסף, אתם חושבים שאברכים קל להם? הוא מקבל את הפת לחמות, ה-1,200-1,500 שקל בחודש מהכולל, בזה הוא צריך לשרוד? בניסי ניסים שהוא שורד, ברוך השם לא חשתורר, כלום. אבל הוא שומע את החברים שלו שמרוויחים 7, 8, 10, 12, 15, 20, וקונים כל יום רכב חדש, ומתפנקים בספות ועניינים ודברים, ובכל זאת מעדיף לשבת ולעסוק בתורה. כמה אנחנו צריכים להעריך את לומדי התורה. בוודאי שאנחנו כל הזמן מתפללים ומברכים ומתחננים לפני הקדוש ברוך הוא שייתן כוח ובריאות ללוחמים שלנו, לחיילים שלנו. שהקדוש ברוך הוא ישמור עליהם אלף למטה ואלף למטה. אל לנו לזלזל, לא באלה שמוסרים נפש בגבולות עם ישראל ובכל הפעילות שהם עושים המבורכת. ולא הם יזלזלו בלומדי התורה. צריך גם את זה וגם את זה. וחד זה שלום אדם שקורא ללומדי התורה בכל מיני מיניות גנאי, תדע שעונשו גדול, הקדוש ברוך הוא לא מוכל על זה. הקדוש ברוך הוא מוכל על כבודו, אבל כבוד תלמידי חכמים ולומדי התורה הוא לא מוכל. אנחנו צריכים לאהוב את אחד השני, לדעת שכל אחד יש לו את המטרה בעולם הזה. גם הצבא בנויה מכל מיני חילות, חיל הים, חיל מטוסים, חיל רגלי, חיל טנקים. כל אחד יש לו את התפקיד שלו בצבא. אם כולם היו ביחד באותו גדוד, באותו מפקדה, היה לה איזה תועלת? לא היה. כל אחד יש לו את העבודה שלו. גם אותו חייל שיושב ופותח את השער שלו בכניסה לבסיס, יש לו תפקיד. גם אותו טבח שדואג לאוכל חיילים, יש לו תפקיד. אז מה תגיד? הוא לא שווה כלום שילך לגבול? כל אחד יש לו תפקיד. גם בלומדי התורה, הם חיל, הם צבא השם. אנחנו יושבים פה ומתפעלים על כל עם ישראל. אלו ואלו דברי אלוקים חיים.
צריך להעריך את לומדי התורה. צריכים לדעת שרק בזכות התורה הקדושה אנחנו נמצאים בארץ ישראל. רק בזכות התורה והמצוות יש לנו זכות קיום בארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא זרק את עם ישראל מארצו בגלל שלא שמרו תורה ומצוות. אז היום שאנחנו פה, אנחנו חס ושלום, לא רוצים לחזור לטעות הזאת. לדעת, לחזק את לומדי התורה. להרבות אהבה ואחווה, שלום ורעות. אין דבר כזה חילונים ודתיים וחרדים וכל מיני שמות. כולנו בני איש אחד אנחנו. כולנו אוהבים את הקדוש ברוך הוא, אוהבים את התורה ותורה ומצוות. כולנו רוצים עצמאות אמיתית, מתי זה תהיה? איזה עצמאות יש לנו? כל יום רוצים לאכול אותנו מכל כיוון במדינת ישראל הקטנה הזאת. כולם רוצים לחבל פה ולקחת ירושלים ולעשות פה בלגן. זה עדיין, נכון שצריכים להיות בארץ ישראל וגדולתה. אפשר להעריך בזה המון המון כמה גדולה של עם ישראל. כמו שאריזל כותב, למה אנחנו עושים בארץ ישראל, אנחנו עושים חג, פסח עשינו, ליל הסדר לילה אחד, בחוץ לארץ שני לילות, ככה כל החגים. למה? אומר אריזל שבחוץ על הארץ צריך לעשות יומיים חג בשביל להגיע למעלה של יום אחד בארץ ישראל. בארץ ישראל היצר הרע הוא קשה מנסו. הרבה אנשים שהיה להם קשה לחזור בתשובה בחוץ, בארץ ישראל, הלכו חוץ לארץ, ושם חזרו בתשובה בקלות. למה? שם פה זה טרקלין של מלך, פה זה ארמון של המלך, פה זה הסלון של המלך, היצר הרע עובד ביתר שאת ביתר עוד. אדם שעושה מצווה פה, ועושה מצווה בחול, אין לשער את השכר, פה הרבה יותר מעלתה גדולה. להבדיל גם עבירה, אדם שחוטא בתוך הסלון ליד המלך, זה הרבה יותר חמור מאשר לחטות בחצר, בחוץ, בחוץ לארץ. אנחנו צריכים לשמוח שאנחנו נמצאים בארץ ישראל, אבל בא ובד להיזהר. ואל יבוא בכל עת את הקודש, אנחנו נמצאים בתוך הקודש, בארץ ישראל. אנחנו נמצאים בקודש, אנחנו מסתכל ובוכה ואומר, ריבונו של עולם, למה הבנים שלי לא שומרים שבת? למה הבנים שלי לא מניחים תפילין? למה הבנים שלי מדברים לשון הרע? למה? לא מספיק כל העולם רוצה להרוג אותנו, לאכול אותנו? לא מספיק מה שקורה? למה? כמה זה כואב לאבא שרואה את הילדים שלו רבים בבית על שטויות, הוא אומר, תפסיקו כבר. אתה בתור בן אדם גדול, מבין, רואה את זה, אתה אומר, מה זה? כמה קדוש ברוך הוא רואה למעלה שאנחנו רבים פה עם השני על שטויות? כמה? 99.9% זה כל הריבים שיש לנו, אנחנו יכולים בשנייה לגמור אותם. כמה קדוש ברוך הוא מסתכל ומצטער ושותק, אומר, אני מחכה עוד יום. נו, תחזרו אליי. נו, אני רוצה לגאול אתכם כבר. כל הסימני הגאולה נמצאים כאן. יאללה, אני רוצה להביא את הגאולה, אני רוצה להביא את המשיח. זה באמת יהיה עצמאות. היום, אנחנו זכינו להיות בארץ ישראל, אבל עדיין זה לא עצמאות. עדיין יש פה מלכות הרישה. עדיין אין פה בדיוק את בית המשפט לפי חוקי התורה. עדיין לא הכל מתפעל להתנהל פה לפי התורה והמצוות. כמו שאמרנו, כל הגויים רוצים לחלותנו, הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. מתי נזכה כבר לעצמאות אמיתית? בעזרת השם בגאולה שלמה. ואיך נזכה לגאולה שלמה? אנחנו כבר כאן בארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא מסתכל לעיני השם אלוקיך הבא מראשית שנה ועד אחרית שנה. הקדוש ברוך הוא יושב ומסתכל לכל אחד ואחת מאיתנו. מתי נחזור בתשובה? בין בענייני בן אדם למקום, בין בענייני בן אדם לחברו. זה תלוי רק בנו. לא בשני, לא באח שלי, לא באחותי, לא בשכן שלי ולא באף אחד. בי, בנו, בך, בך. כל אחד יסתכל על עצמו ולדעת איפה להתחזק בקיום התורה ומצוות. איפה להתחזק בבן אדם לחברו, להעיר לשני, לחייך לשני, לאהוב את השני. ורק ככה אנחנו נזכה בעזרת השם לעצמאות אמיתית, בעזרת השם בקרוב, אחרי רפואה שלמה לכל החולים, לעילוי נשמת כל הנופלים, השם יקום דמם, ובעזרת השם בקרוב נשמע כבר כל שופרו של משיח, בשמחה גדולה, בגאולה שלמה, בקרוב, אמן ואמן. ושוב אני מזכיר, בהמשך הדבריי שדיברתי, בין אדם לחברו ובין אדם למקום אחד המחת. הכלים שיש לנו היום, העניין של הרשת החברתית, בקליק קטן אפשר לשתף שיעור, אפשר לשלוח מסרון קטן, סרטון קטן, ואי אפשר לדעת מה הוא משפיע על חבר, חברה, אח, אחות, כמה אנחנו מקבלים ממש דברים מסמרי שיער, אנשים מסרטון של שתי דקות, שלוש דקות, שמר שבת, שומר תפילין, מאישה ששרתה, בחורה, סרטון קצר, החליפה את הבגדים של הבגדים צנועים, התחילה לשמור שבת, תארת משפחה. יש סיפור מגרמניה, לפני כשבע שנים, בחורה מגרמניה ראתה סרטון של הרב על תארת משפחה, מאז היא יצרה קשר איתנו ו... התחילה לשמור את תארת המשפחה בזכות סרטון, היא לא ידעה מה זה. נולד לבן, היא לא ידעה מה זה פדיון הבן.
הרב אמר לי ללכת לקנות 5 סלעים של מטבעות של פדיון הבן, ולשלוח לה לגרמניה, שיעשו עם זה פדיון שם. סיפורים סמרי שיער, ממה? היא לא יודעת אפילו איך הגיעה לקישור של איזה סרטון. זה מעשים שבכל יום שאנשים מתחזקים, פושטים תורה ולובשים צורה, מתחזקים בשבת, תפילין, אדם לחברו בעניין מקום. אדם שיש לו בית של תורה זה בית אחר. זה בית של אהבה ואחווה, זה בית שיש בו ממשות. זה לא כל אחד שנמצא בטלפון, במחשב, בטלוויזיה, ואין שום הכירות אחד עם השני. בואו, בואו אחים יקרים, בואו נשתמש בכלים הללו שיש לנו. כל אחד ייקח את הכלי הזה שיש לו, את הפלאפון, את כל הכלים האלה, ישתף כל יום לחברים שלו סרטון קטן של הרב, של חיזוק, שיכול להפוך עולמות. הצטרפו לסרטון חיזוק יומי בוואטסאפ של 050-909-1520, שלחו דעת הצטרף, כל יום תקבלו סרטון קצר בעזרת השם בלי נדר מהמערכת שלנו, ובעזרת השם אתם לא רק לצפות, אלא כל אחד ואחת תעביר את זה לחברות, לחברים, לכל אחד שאפשר, ואי אפשר לדעת שאחרי 120 יבוא הבן, אתה יודע כמה החזרת בתשובה? אני? אני לא דרשן ולא הייתי שום דבר. אוקיי, אתה הפצת. לא עוד אחד ועוד אחד שבזכותך שמע, והחליט לחזור בתשובה, והחליט להתחזק בשמירת תורה מצוות. יהיה רצון שנזכה כולנו, בעזרת השם, לרפואה שלמה, לבריאות איתנה, לעצמאות אמיתית. בקרוב נשמע כל שפרו של משיח. אמן, כן, יהיה רצון, חזקו וימצאו.